מלך החיות, כתבה ריקי זקן. הנה מלך החיות, כולם יכולים לראות. סביב ראשו יש רעמה, צעדיו חזקים באדמה. שקט מביט בגן, הוא השליט על הסדר, הוא מחליט. הוא מלך, מלך החיות, כולם יכולים לראות. הוא מלך הגן, אמיץ, לא פחדן, שואג לו ונח, נח ושואג, מי שעובר לידו דואג. כי הוא מלך, מלך החיות, כולם יכולים לראות.